שלום חברים, הפעם נסביר האם ולמה ככל שאת נראית יותר טוב, ככה יותר גברים מתחילים איתך. האם ככל שאת נראית יותר טוב, יותר גברים מתחילים איתך, ולמה ככל שאת נראית יותר טוב, יותר גברים מתחילים איתך, ואותו דבר לגבי הגבר, האם אתה מתחיל עם בחורה ככל שהיא יותר יפה, או למה אתה מתחיל עם בחורה יפה. אז בוא נסביר כזה דבר, גבר מתחיל עם בחורה כאשר הוא חושב שיכול להיות לו טוב מזה שהוא מתחיל איתה. זאת אומרת, גבר פונה לבחורה. אם הוא היה יודע מראש הבחורה תזרוק לו ביצים על הראש, הוא לא היה מתחיל איתה. זאת אומרת, גבר מתחיל עם בחורה כאשר הוא חושב שהוא יקבל תועלת מזה שהוא מתחיל עם הבחורה. עכשיו, למה גברים רוצים נשים יפות? למה גבר רוצה את הבחורה הכי יפה בעולם? בגלל שמגיל קטן הרגילו את הגבר שבחורה זה דבר חשוב, ולהשיג בחורה זה דבר חשוב, ואחד המדדים שלך לדעת אם הצלחת בחיים או לא, אם אתה שווה או לא, אם אתה טוב או לא, זה לפי האם השגת בחורה, איזה בחורה השגת, איך היא נראית וכו' וכו'. ככל שהבחורה יותר יפה, יותר גברים רוצים אותה, ככל שיותר גברים רוצים אותה, אז הערך שלה עולה, ככל שהערך שלה עולה, אז אם אתה השגת את דבר שאף כולם רוצים אותו ואף אחד לא השיג אותו חוץ ממך, אז הערך שלך עולה. עד כאן זה למה גברים רוצים נשים יפות, את הנשים הכי יפות. אבל צריך לדעת את הדבר הבא. האם יהיה נכון לומר שככל שאת נראית יותר טוב, יותר גברים מתחילים איתך? התשובה היא שלא. זה לא האמת. זה יהיה אמת לומר שככל שאת נראית יותר טוב, יותר גברים רוצים אותך. זה אמת. אם עכשיו ניקח גבר ונשים לדו 10 נשים, ונשאל אותו מי נראית לך הכי יפה, והוא ידרג אותם לפי מי שהוא חושב שהכי יפה, ונשאל אותו איזה בחורה אתה רוצה, הוא ירצה, בדרך כלל רוב הגברים ירצו את הבחורה שהם חושבים שהיא הכי יפה. בהנחה שיופי חשוב לו, הוא ירצה את הבחורה שנראית לו שהכי יפה. אבל זה שהוא רוצים אותך יותר כשאת יפה, זה לא אומר שמתחילים איתך יותר כשאת יפה. כי הרבה פעמים גברים לא מתחילים עם נשים יפות מדי. זאת אומרת, אם גבר רואה בחורה, הבחורה הזאת נראית בעיניו הכי יפה בעולם, והוא מוכן לתת את כל מה שיש לו כדי להיות איתה, הרבה פעמים הוא לא התחיל איתה. כי גברים מפחדים מנשים יפות. למה? כי הוא חושב לעצמו, היא כל כך יפה, מה הסיכוי שתרצה אותי? היא כל כך יפה, כולם רוצים אותה. כולם רוצים אותה, למה שתרצה דווקא אותי? היא כל כך יפה, כנראה שיש לה המון ביקוש. אם יש לה המון ביקוש, כנראה שהיא רוצה איזה גבר מיוחד. למה שהיא תרצה אותי? היא כל כך יפה, אז היא כנראה הרבה יותר טובה ממני. כי אם גבר רואה בחורה מאוד יפה, והוא חושב שאם היא תהיה איתו, יהיה לו מאוד מאוד טוב, אז אוטומטית הוא מעלה את הערך שלך עולה בעיניו, ואז הערך שלו יורד בעיני עצמו. כשגבר רואה בחורה מאוד יפה והוא מאוד רוצה אותה, אוטומטית הוא מרגיש מאוד חלש. ואז הוא לא יתחיל איתך. זאת אומרת, הרבה פעמים גבר לא יתחיל עם בחורה בגלל שהיא נראית יותר מדי טוב. כי הוא מפחד לקבל ממנה סירוב. הוא מפחד שהדבר שהוא הכי רוצה בעולם, שהבחורה תגיד לו לא. זאת אומרת, לפעמים ככל שהוא רוצה אותך יותר, הוא יותר מפחד שאת תגידי לו שאת לא רוצה אותו. ואז הוא אפילו יכול לסנוע אותך בלי שעשית לו כלום. יכול להיות יש גברים ששונאים נשים יפות. למה? כי הוא בראש שלו מדמיין שהוא מתחיל איתה. הוא מדמיין שהיא אומרת לו, למה שאני ארצה אותך? ואז הוא אוטומטית חושב, הכל בדמיון שלו, ואז הוא חושב ש... למה מי בכלל שהיא תגיד לי שהיא לא רוצה אותי? והוא מתחיל לחשוב שהבחורה לא רוצה אותו בגלל הדברים שהוא שונא בעצמו, שזה התסביך שלו עם עצמו, ואז הוא מתחיל לשנוא את הבחורה על זה שהיא לא רוצה אותו, למרות שהוא לא דיבר איתה בכלל. ולכן, התשובה לשאלה האם גברים רוצים אותך ככל שאת נראית יותר טוב, בוא נגיד שכן. אבל האם גברים מתחילים איתך ככל שאת נראית יותר טוב? התשובה היא שממש לא בהכרח. אם את נראית יותר מדי טוב, גברים לא יתחילו איתך, או הרבה מאוד גברים לא יתחילו איתך בגלל שאת נראית יותר מדי טוב. אנשים גם מפחדים להיות תלויים רגשית. נגיד בן אדם שרואה בחורה כל כך יפה, הוא מדמיין שיש עוד דבר, הוא מדמיין שאם הוא ישיג אותך, הוא ירגיש לדרך כל כך חלש. אם תרצי אותו, הוא ירגיש כל כך חלש, הוא לא יכול לחיות. הוא אומר לעצמו, אם אני אשיג בחורה כל כך יפה, כל הגברים אחרים יתחילו איתה, ואני לא יכול לחיות עם זה.
אני לא יכול לחיות עם זה שכל הגברים רוצים את האישה שלי. הוא אומר לעצמו, אם אני אהיה בחורה כל כך יפה, נגיד שתרצי אותו, אם אני אהיה בחורה כל כך יפה, אני כל כך אפחד לאבד אותה שאני לא יכול לישון בלילה, אני כל כך אפחד. הוא מפחד שהוא יהיה תלוי בך, תלוי רגשית, הוא מפחד שהוא יהיה תלוי רגשית, הוא מפחד שתשלטי בו, הוא מפחד שהוא ירגיש נשלט, הוא מפחד שהוא ירגיש חלש, בגלל שאת כל כך יפה, בגלל שהוא כל כך רוצה אותך, לכן הוא חושב שהוא לא יכול להיות איתך. לעומת זאת, אם את תראי קצת פחות טוב, אז הוא אומר לעצמו, או, זאת יש סיכוי שתרצה אותי. ולכן בסופו של דבר, זה תלוי לא רק בכמה את נראית טוב, זה תלוי גם בכמה הבחור חושב שיש סיכוי שתגידי לו לא, וזה תלוי גם בכמה הוא חושב שאם תגידי לו כן, שיהיה לו טוב איתך. זאת אומרת, אם הוא חושב שאם תגידי לו כן, שאת רוצה אותו, יהיה לו רע איתך, הוא לא יתחיל איתך. אם הוא חושב שתגידי לו לא, הוא גם לא יתחיל איתך, כי הוא חושב שתגידי לו לא, כי יש יותר סיכוי שתגידי לו לא. ולכן, הרבה פעמים, גברים מתחילים איתך, לא בגלל שאת נראית טוב היום. גברים מתחילים איתך בגלל שאת נראית פחות טוב היום. זאת האמת, אל תכעסו. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך נוצרת משיכה, בחורה יפה, מראה חיצוני, יופי חיצוני, פחד מנשים, פחד להתחיל עם נשים, דברים כאלה ולקבל מידע נוסף ושיהיה בהצלחה.